מסכות, תכניסי לך לתיק. את האלכוגן נשים פה. את הילקוט מיכאלה כבר סדרה, אבל דבר אחד נותר לה לעשות הבוקר, רגע לפני שעלתה לכיתה א'. זה המקלון, שאנחנו עושים איתו את הבדיקה. נכון? מוכנה? כן. ועכשיו, תראי, אנחנו מטפטפות את הנוזל. עם בדיקת קורונה שלילית, תודה לאל, עכשיו היא יכולה לעסוק במה שחשוב לה באמת. אני מתרגשת לקראת בית הספר. לבית הספר היא הגיעה לראשונה בחייה. כמו מיכאלה מקריית שמונה, כך שאר תלמידי ישראל חגגו הבוקר התחלה חדשה בצל נגיף קורונה. בשטיח אדום, בדרבוקות ואפילו בשופרות, התקבלו העולים לכיתה א' בבית הספר אהוד מנור באור יהודה. שלום כיתה א'. שלום כיתה א'. איזה כיף. אתם נרגשים? כן. גם אני קמתי בבוקר נרגשת ואני שמחה לראות אתכם, וכל הילדים הביאו את האישורים של הבדיקות. ובדיוק לזה ציפתה בקוצר רוח חן הקטנה. יסנתי בלילה ואמרתי לכם, אם אתה רוצה שהבוקר יעבור מהר, אז תישן קודם בלילה ותעטו מהר עיניים. ומלבד המילים המזהות ביותר עם 1 בספטמבר, ראש הממשלה בנט הוסיף שאלה ברוח התקופה. אתם עברתם את הבדיקה בבית של הקורונה עם אמא ואבא? ככה, מי עבר את הבדיקה? גם הוא, כמו שאר הורי ישראל, שמח שהחופש הגדול נגמר. דברתי על הילקוט לראות שהכל בסדר. הבוקר, כמו כולם, קמתי להכין את הסנדוויצ'ים. זה 4 ילדים, זה הרבה, וכל אחד עם הדרישות המיוחדות. מי מהילדים, אני רוצה לשאול אתכם בכנות, מי שמח שהחופש הגדול נגמר? אוקיי. אני מבין, אני מבין. בוקר טוב ויום נעים לכבוד הנשיא מר יצחק הרצוג לרעייתו. גם הנשיא יצחק הרצוג ורעייתו מיכל שמחו היום עם תלמידי ישראל. מה, איזה מילה מתחילה במם? איזה שם? מאיה. מה עוד? מיכל. מיכל. יותר משני מיליון תלמידים הגיעו היום לגנים ולבתי הספר, והם והוריהם מקווים שהפעם זה לאורך זמן.